É só ficar aqui. Só ficar aqui. É só ficar aqui, amiga. Shalom, Yeladim. שעון? כך במקום, מה זה? תואר. איך? תואר. תואר? בשוק. נועה. בואי. בואי. עוד כדור? נועה, קחי. נועה, בואי שנייה. אמר האחד השני, בוא נבנה בית. גם אני, גם אני, בנו קור. מה? ועוד קור. ועוד קור. מה? ועוד קור. באה הרוח ועשתה? מי זה הרוח הכי חזק? והבית נע? חל. עלה לגלבוע. גבוה, גבוה, ישבו שני גמדים ובחו. אהו, אהו. מה? מה לא? לא רוצה? מי זו? נועה, מי זו? מה זה הקישורים האלה? שלנו. מה? אפשר גם לתת להם. להגיע אבל הם מזוגלנים מדי. ברכה. אבא! זה מגיע בשבילנו? כן. למה את עושה את זה? אמרת את הברוקולי, אז בבקשה. את הברוקולי, בבקשה. למה לאיתי, לתת עם ברוקולי? לא רוצה? תגידי לו, נועה נכה נכון. אה, למה היא אכלה את זה? לא, אני לא רוצה קודם, אני רוצה אכלה. טעים? לאט לאט לאט. טעים?
בבקשה. הקישויים בכלל לא מקיבלים. אה? לא, תבלים בתבלינים... מה עם ריח כזה של... לא, לא טעים. לא טעים. די שיר. מה זה? את מתנהגת? כי אני אוהבת את זה רק לא מאוד. אבל רותם מביאה את הכסף שלנו מהמדינה וזה שלה. נכון? כשאת מביאה דברים מהבית, את לא רוצה שילד אחר יביא במקומך, נכון? אז מה? אז מה? אז רותם רצתה להביא את הסדר. אני באה את זה, אתם מסתירים. זה היה מאוד נעים. סלט מהגזר של דוד אלי. לא יושבים ככה. קדימה, תקשיב, איתי. סלט מהגזר של דוד אלי. אלי? גזר. גם מהחסה של הדודה, ה... איזה דודה? מה יש בפנים? תגידו לי מה אתם רואים. מי רואה משהו? מי רואה? אני. מה את רואה? אני את הווילון. את הווילון? מה עוד אתם רואים? אני רואה את הווילון. טוב, טוב, בפנים, מה אתם רואים? אני רואה את הווילון. אתם רואים את עצמכם? כן? כן. מי אתה? מה? איך קוראים לך? איתי. איתי. ולך? דוידון. זה היה בידן. ולך? גילי. גילי! ולך? עמדנה. עמדנה. ואתה? אלוני. אלוני. ואתה? לא יודעת. איך קוראים לך? רותם. רותם קוראים לך. רותם. ומי עוד לא אמר איך קוראים לו? רותם. בוא אתה תגיד איך קוראים לך. יובל, בוא. חפשתם בפורים. חפשתי לארנב. אני התחפשתי. ואתה? אני התחפשתי לארנב! אני התחפשתי לארנב! מה הצבע של הדגל של המדינה שלנו? מי יודע? ישראל. ישראל זה המדינה, נכון? ויש לנו דגל? ראית פעם את הדגל? כן. איזה צבע הוא? לבן וכחול. נכון מאוד. ומה עוד אתם יודעים? לבן.